שלום, אני שמח שוב פעם שאנחנו נפגשים בשיעור נוסף בספר שמואל ב' בפרק ת'. אנחנו קצת טיפה נחזור אחורנית לפרק ח', מה בדיוק קרה כדי שנוכל להיכנס ולהבין במה מדובר. אפשר להגיד ששני הפרקים, פרק ח' ופרק ת', הם מגלים על את האישיות המדהימה של דוד המלך ואת כל ההכנות שהוא עשה שכדי שבית המקדש ייבנה בצורה הטובה, בצורה הראויה. דוד המלך עושה מלחמות, נלחם בשביל עם ישראל, ולא סתם, המלחמות לא היו רק להגדיל את השטח הטריטוריאלי של ארץ ישראל, כמו המלחמות בעבר הירדן המזרחי או כיבוש סוריה, אלא הייתה לדוד המלך מטרה. כל העמים שהוא נלחם איתם, הם היו עמים שמסמלים טומאה מאוד מאוד קשה בעולם. הפלישתים, דוד המלך נלחם איתם, הם סימלו את סמל התערובת, הניאוף, הליצנות, אדום, תכף אנחנו נראה על המלחמה שהייתה לדוד המלך עם אדום, תמיד ידוע שכאשר עם ישראל למטה, אדום למעלה, שאדום למטה, עם ישראל למעלה, דוד המלך עשה את הכל כדי שעם ישראל באמת יהיה מבחינה רוחנית במצב האידיאלי והטוב ביותר, וגם הוא עשה צדקה ומשפט בצורה נפלאה ומיוחדת. גם על זה אנחנו הולכים לדבר, על כמה כלים מדהימים שדוד המלך היה משתמש איתם על מנת שהמשפט יתבצע בצורה נכונה, ועוד כל מיני דברים מאוד מיוחדים על דוד המלך, שכמובן, כמו שאמרנו, תמיד כל הסיפורים האלו נוגעים אלינו. אם הסיפור הזה לא היה קשור אלינו, זה לא היה מופיע בספר התנ"ך. ובאמת כאן זה המקום להזכיר, למי שיהיה מעוניין, יש אפשרות להתחבר לקבוצת הוואטסאפ של דברי תורה וחידושים, גם חידושים של הזרע שמשון, גם כל מיני דברים יפים ונחמדים. מי שירצה, ישלח בקשה למספר הטלפון 055-67-25-138, אני חוזר עוד הפעם, 055-67-25-138, והתחבר בעזרת השם לקבוצה, ונהיה מחוברים כל יום, חידוש קצר, משהו מחזק, חידוש של זרע שמשון, וממשיכים עם זה הלאה את היום בצורה טובה. מי שכבר חבר בקבוצה יכול להיות מזכה הרבים, איך? בלחיצת כפתור אחת, תעבירו לכל החברים שלכם. הדבר הזה מגדיל את לימוד התורה, שתי דקות מצטרפים, עוד שתי דקות ועוד שתי דקות, ואנחנו הפכנו להיות שותפים בעניין הזה. כאן זה גם המקום להזכיר, למי שירצה לתאם הרצאות, גם הוא יוכל במספר הנייד הזה לשלוח בקשה, ולתאם בסייעתא דשמיא ההרצאה. אנחנו נכנסים עכשיו פנימה יותר להבנה של הדברים של דוד המלך. ויך דוד את הדדעזר בן רחוב מלך צובה, בלכתו להשיב ידו בנהר פרת. כאן הנביא מתאר, זה מופיע בפרק ח', אנחנו מיד נכנסים לפרק ת', הנביא מתאר על המלחמה שהיה לדוד המלך בארם צובה. ארם צובה זה חלב, אזור דמשק, יותר צפונה, יותר נכון מדמשק, ודוד המלך הלך להילחם איתם. מה קרה? למה דוד המלך הלך להילחם? בחז"ל כתוב שדוד המלך נלחם בסוריה, הוא כבש את כל סוריה. אבל הכיבוש של סוריה היה מבחינת כיבוש יחיד. דוד המלך לא קיבל על זה הוראה באורים ותומים, שאנחנו נסביר על תכף במשך השיעור את המשמעות של זה, אלא הוא יצא ונלחם איתם עם נבואה מיוחדת שהייתה לו באופן אישי. עכשיו, כשהוא יצא להילחם איתם, למה הוא יצא? היו לכך סיבות, כיוון שדוד המלך ראה שהם כבשו שטחים מארץ ישראל, לפי ביאור אחר הם באו לכבוש שטחים מארץ ישראל. אז הוא מיד אסף את הצבא שלו, והם יצאו להילחם בארם צובה. ישנם שני דרכים להגיע לסוריה. דרך אחת לצאת מירושלים, לרדת מזרחה לכיוון יריחו, לחצות את הירדן, לכיוון אזור ירדן, מה שנקרא היום, ומשם לעלות לרמת הגולן לסוריה. ככה באמת דוד המלך עשה, זו הייתה הדרך המהירה ביותר, אבל אז אדום שבדיוק ישבו באזור הזה, אמרו לו, אתה לא עובר פה. אתה לא עובר כאן. יואב אמר, רגע, אני לא נלחם איתכם, אני רק רוצה לעבור. אמרו לו, אתה לא עובר, לא ניתן לך את האפשרות. אמר להם, יואב, אין בעיה, עכשיו אנחנו נסגור סיפור גם איתכם. לא נקה אתכם עכשיו, חבל. בינתיים תמשיכו לעבוד, לטפח את האדמות, שדות, קרמים. אנחנו נצא למלחמה בסוריה, שנחזור, אנחנו נסגור גם איתכם את הסיפור. בינתיים, תשביחו שיהיה לנו אוכל, מתי שאנחנו נחזור. יואב נסוג, עולה דרך בקעת הירדן, עולה לכיוון ארם נהריים, שפך הנהרות, וחוצה את ארם נהריים.
לכיוון סוריה, רמת הגולן, ויוצא לאזור הרם צובה, וגם לדמשק, לאחר מכן החבר'ה מדמשק הגיעו להתערב, אז דוד המלך ויואב הקו בשניהם, גם בהרם צובה, גם בהרם דמשק. בקיצור, בכל אזור סוריה, דוד המלך כובש את סוריה. אבל כאן קורה דבר מאוד מעניין, שדוד המלך חוצה את הרם נהריים, זה אזור שפך הנהרות, כן? הוא מגיע לשם, חוצה את זה לכיוון רמת הגולן, רוצה להילחם בסוריה, ואז דוד המלך, רגע אחד לפני שהוא חוצה, הוא נעמד, היה שם גל של אבנים, גל גדול של אבנים. דוד המלך מנתץ את גל האבנים, אומר ליואב, נוע קדימה, פורצים לסוריה. מה קרה? מה זה היה הגל של האבנים הזה? אז כתוב בפרקי דרבי אליעזר דבר מאוד מעניין. בספר תהילים כתוב, בעצותו את הרם נהריים ואת הרם צובה, ויח יואב 12, בגי מלח 12 א'. בעצותו, אומרים חז"ל, אל תקרא בעצותו, אלא בחצותו. הוא חצה את הרם נהריים. ואז הוא כתוב בפרקי דרבי אליעזר, שדוד המלך שבר את גל האבנים. מה זה גל האבנים הזה? אז אומר פרקי דרבי אליעזר, שיעקב נפרד מלבן, הם עשו גלעד. אמר יעקב ללבן, אתה לא עובר אליי, ואני לא עובר אליך. הסכם שלום קר. יש שלום, כאילו אין מלחמה, אבל זה לא שלום. כי אתה לא עובר אליי, אני לא עובר אליך. אמר לו לבן, מילה שלי זה מילה, אתה מכיר אותי, אני בחיים הרי לא שיניתי את המילה. אני לפה, אני לא עובר. אמר יעקב, אבינו, טוב, אני מכיר את כל החוכמות האלו. עדה המצבה הזאת, הגל אבנים הזה, יהיה עד. קראו לו גלעד, גלעד. מה זה היה? ברגע שאתה, מה יעקב אבינו התחכם פה? ברגע שאתה מכניס משהו מהטבע, ואומר שהוא יהיה עד לקיים את השבועה, גם אם השתנו דברים, פתאום הטבע מתהפך עליך. למה? כי לא עמדת בשבועה. הגמרא מספרת פעם על איזה בחור, בור וחולדה גדולים בעלי אמנה, הגמרא במסכת הענית, שם התוספות מביא את הסיפור בהרחבה. היה איזה בחור שהלך וראה בחורה שנפלה לתוך בור. היא צעקה, הצילו, הצילו. אז הוא חילץ אותה מתוך הבור, ובתמורה לכך, הם נשבעו אחד לשני, שהוא ייקח אותה לאישה. כנראה אולי הייתה קצת צעירה או משהו כזה, אז אמרו, אני הולך לבית שלי, תלכי לבית שלך, אבל אני נשבע לך שאני אתחתן איתך. היא אמרה לו, מי עד? בכל אופן, אתה אומר חתונה, צריך שיהיה עדים. עברה שם חולדה. אמר לה, החולדה והבור, הבור, זה הבור שהוצאתי אותך משם, החולדה והבור יהיו עדים שאנחנו נקיים את השבוע. זה לזה, אנחנו מתחתנים. נפרדו. הבחור הזה הגיע הביתה, לא יודע איך, שכח את השבוע שלו. אולי הוא חשב זה בצחוק, לא יודע מה הוא חשב. התחתן עם בחורה אחרת. נולדו להם שני ילדים. הילד הראשון שנולד, שיחק קצת במשחקים, בר מינה נפל לתוך בור מת. הילד השני נולד, עברה חולדה, נשכה אותו, חולדה, השם ישמור, נשכה אותו, קיבל איזה הרעלה, משהו, מת על המקום. עכשיו אשתו, הטריה אומרת לו, בואי נשמע, ילדים מתים, זה לא רגיל, כמה ילדים נפלו בבור וכמה ילדים נשכה אותם חולדה, זה מקרה חריג. למה? למה עשה השם ככה? פתאום, וואי, נפל לו הסימון. אמר, כן, אני נשבעתי ושמתי עדים על חולדה ובור, שהם יהיו העדים שאני אקיים את השבועה. וברגע שלא קיימתי את השבועה, באו העדים ונפרעו ממני. טוב, הוא נפרד ממנה והתחתן אחרי זה, ככה זה היה סיום. היא אמרה לה, אז תלך ותתחתן איתם. אתה לא רצת שהילדים שלה ימותו, החולדה והבור הזה לא יגמרו. אז הוא הלך והתחתן איתה עם אותה אחת שהוא נשבע, אומרת הגמרא, ותראה מה זה גדולים בעלי אמנה. שמת אותם עדים. יעקב אבינו לא סמך על לבן, עזוב מילה שלו על הקרח, אמר לו, בפעם הבאה שאתה מעיז לעבור, אתה רואה את הגל עד הזה? זה הופך, הגל הזה יהיה עד על מה שדיברנו. מתי זה קרה? בטח זה היה. זה קרה שבלעם בא לקלל את עם ישראל. מן ארם ינחני. בלעם הגיע מאזור ארם. איך אתה הגעת מארם? הרי יש לנו חסימת גבול. בלעם היה הבן של באור, בלעם בן באור, באור זה היה הבן של לבן שנולד מהברכה של יעקב אבינו. ללבן לא היה בנים. היו לו בנות, רחל ולאה, בנותיו, ומפילגשיו היה לו את זלפה ואת בלהה. היו לו ארבע בנות, זה מה שהיה לו.
פתאום נהיו לו בנים. איך נהיו לו בנים? אומר לבן ליעקב, ניחשתי, ויברכני אלוהים בגלליך. אתה יודע, אני בדקתי קצת באסטרולוגיה, פתחתי קלפים, עניינים. בוא נעשה, בגללך. אתה יעקב הגעת, עשית לי ברכה, נולד לי בנים. איזה בן נולד לו? באור. באור הוליד את מי? את בלעם. מה בלעם הולך? לקלל את עם ישראל, הזרע של יעקב אבינו, שכולם ימותו. יעקב אבינו אמר, זה הרגע שהמצבה הזאת צריכה להיות עד. שבלעם בא לקלל, אז הולך על האתון שלו, כתוב שהוא עבר בקרם גדר מזה וגדר מזה. ואז האתון הצמדה לגדר, לחצה אותו, ריסקה לו את הרגל. גם ככה הייתה לו רגל אחת פרוטזה. בלעם היה חיגר ברגל אחת. רגל אחת הוא לא יכול ללכת. אז היא לחצה לו את הרגל הבריאה. בקיצור, כמעט עשתה אותו קרות רגליים. אז הוא היכה אותה, ומה את לוחצת אותי? הוא לא הבין למה היא לחצה אותו. אבל אומרים חז"ל, מה זה היה הלחיצה הזו לגדר? זה הגדר. זה גל האבנים. היא לחצה אותה, אתה לא עובר. והוא התעקש, טוב, יש בחירה, יש בחירה. אומר דוד המלך, אני עכשיו הולך להילחם בארם. השבועה היא הדדית. עזבו, הם הפרו את השבועה. אבל אני כרגע הולך להילחם איתם. קודם כל, לנתץ את המצבה. למה? חשש דוד המלך, כך כתוב בפרקי דרבי אליעזר, שאותה המצבה כעד, היא עד לשני הצדדים. היא תזיק לצבא שלו, שחלילה לא, שלא לא יצליחו במלחמה. ניתץ את המצבה, יצאו, נלחמו, וכבשו באמת את ארם צובה. ארם צובה, ארם דמשק, זה אזור דמשק, באו לעזור להם, גם אותם דוד המלך כבש בקיצור, והביא שלל אדיר. הוא הצליח להביא עון עתק. בנביא כתוב שהוא לקח את שלטי הזהב שהיו להדד עזר מלך ארם צובה. מה זה שלטי הזהב? יש כאלה אומרים מגנים. המגן בדרך כלל זה מברזל או נחושת, אני יודע מה. הם עשו מגן מזהב. זאת אומרת, אתה שולח חייל למלחמה, כאילו טנק מרכבה מזהב. טנק עושים מברזל משוריין, מפלדה. זהב זה אומר, יש לך כסף. היה להם מגנים מזהב, יש שומרים שזה האשפות שהחצים נמצאים בהם, הרי החץ נמצא בתוך קונוס כזה, הם שמים כמו איזה רצועה ויש מאחור הקן קונוס, ושם שמים את החיצים. כל פעם שהקשת רוצה לירוא בחץ, הוא שולף חץ אחד, דורך אותו על הקשת ויורה. האשפות האלו של החיצים היו מזהב. בקיצור, האלה היו מיליונרים. חלבים, כנראה זה משהו שהמקום גורם, לך תדע, אולי זה משהו שנשאר עד יום. דוד המלך לקח את כל הזהב הזה ולא לקח לעצמו כלום. שום דבר הוא לא לקח לעצמו. את הכל הוא תרם לבית המקדש. וזה באמת היה גם, חז"ל אומרים, אחת הסיבות הפנימיות שדוד המלך בחר להילחם. אבל תראו מה זה, איך הקדוש ברוך הוא שיש הצלחה לדוד המלך. ההצלחה שלו הייתה לא רק שהוא לקח את שלל אויביו, תראו איזה קטע קרה פה, אומר הנביא, הוא גם קיבל את השלל מהאויבים של האויבים שלו. דבר מעניין. אומר הנביא, וישמע תוי, תוי היה מלך חמת, חמת זה אזור חמת גדר, בסדר? אז תוי הזה, הוא היה מסוכסך עם הדד עזר, הוא רב איתו, בלי קשר, כנראה הוא לא יכול עליו, כנראה הדד עזר הזה היה משהו, היה לו צבא חזק. עכשיו, שדוד המלך עשה בשביל תוי, זה היה איזה מלך גוי, עשה בשביל תוי את העבודה, שהוא נלחם בארם דמשק וארם צובה, אז תוי מאוד שמח. הוא אמר, תשמע, תודה רבה, שלח לדוד המלך את הבן שלו יורם, שלח את יורם בנו אל המלך דוד, לשאול לו לשלום, לברכו, בטח לברכו. למה? אומר הנביא, כיוון שאיש מלחמות היה תוי עם הדד עזר, הם רבו כל הזמן. ועכשיו דוד המלך טיפל לו בבעיה. אז מה היה? הוא לא רק מסר לו דרישת שלום. הוא בידו כלי כסף, כלי זהב, כלי נחושת. קיצור, הביא לו שפע. גם אותם הקדיש דוד המלך לבית השם. דוד המלך לא בנה את בית המקדש, אבל הוא הכין כסף וזהב בצורה אדירה. כמה זהב דוד המלך אסף מכל המלחמות האלו? אז יש את החשבון בספר דברי הימים, אני אגיד לכם את זה בשפה שלנו. דוד המלך אסף 58 זהב. טון זהב, 58 טון זהב, זאת אומרת 58,000 בר, בר זה משקל כמו קילוגרם זהב, בר זהב, 58,000 בר זהב, כסף הוא לקח, עשה יותר מזה,
ונחושת בכלל עשה סכום אדיר, ברזל כבר לא ספרו, כבר היה סכומים שלא שקלו אותם בכלל, אבל תבינו איזה סכום אגדי. עכשיו אתם רוצים לשמוע את הדבר המדהים? שלמה המלך עם כזה תקציב, על המקום בונה את בית המקדש, לא? שלמה המלך מקבל את הכסף, שהוא נהיה המלך, שם את כל הכסף בצד, אמר גיוס כספים מחדש, לא נוגע בכסף הזה. אמרו לו, למה? מסודר לך, אתה בונה את בית המקדש, אתה לא צריך לעשות התרמה אחת. שלמה המלך במשך 4 שנים אסף את הכסף, עוד פעם מחדש, למה? יש לך הכל מוכן. אמר להם, בכסף הזה אני לא נוגע. אתם יודעים למה? אמר להם שלמה המלך, אני יודע ברוח הנבואה שבית המקדש עתיד להיחרב. למה בית המקדש נחרב? האמת היא בעוונותינו. אנחנו לא היינו בסדר, השם החריב את בית המקדש. אמר להם שלמה המלך, אתם יודעים מה יגידו הגויים? אתם יודעים למה נחרב בית המקדש? כי דוד המלך, מאיפה הביא את הכסף לבית המקדש? לקח מאיתנו. הנה האלוהים שלנו, החריב את בית המקדש. שלא יהיה פתחון פה. שהאלוהים שלהם החריב את בית המקדש, לא משתמשים עם הזהב שלכם. כלום. הכסף והזהב הזה ילך לבוידם, ילך לאוצרות, לא נוגע. נביא כסף וזהב מעם ישראל. בקדושה, נביא כסף וזהב מעם ישראל בתאווה. אז דוד המלך נלחם, בחזור הם גם נלחמו עם אדום. בקיצור, הוא כבש את כל מה שהוא עשה, הוא כבש. מה שנותר עכשיו, להיכנס פנימה יותר, לסדר פה בעם ישראל. דוד המלך מיד מקים מערכת חוק ומשפט. אומר הנביא, אחרי שדוד המלך סיים את כל המלחמות שלו, אז הוא עשה, וימלוך דוד על כל ישראל, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. שמעתם את מה שאמרתי עכשיו? משפט וצדקה. זה לא הולך ביחד, זה כמו להגיד כן ולא. משפט זה דין, צדקה זה שיא הרחמים, תן לי צדקה. משפט זה תחתוך את הדין, קח את הפטיש, תדפוק 3 דפיקות, תן פסק דין. מה זאת אומרת דוד המלך היה עושה? משפט וצדקה. אז תראו דבר מדהים, ראיתי בעבוד רבי נתן, דוד המלך הלך בדרכיו של אברהם אבינו. אברהם אבינו, היו מגיעים אליו 2 אנשים רבים ביניהם. זה צועק, הוא צועק, זה אומר, תשמע, הוא לקח לי, זה לא, הוא חייב לי, זה 1,000 שקל לפה, לשם. אברהם אבינו אומר, רגע, רגע, קודם כל, על מה הוויכוח על 1,000 שקל? מוציא 1,000 שקל, צ'ק, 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 סופר, נותן לבן אדם, אומר לו, קודם כל תירגע. קודם כל, יש לך כסף. קיבלת? יופי. עכשיו בוא נשמע את הטענות. אדם מדבר אחרת, אתם יודעים, בן אדם רעב, צועק, בן אדם שבע, רגוע. בוא עכשיו תדבר. עכשיו הם היו דנים, ואז בסופו של הדיון, אברהם אבינו היה אומר, טוב, תיתן לו חצי, תשאיר אצלך, היה מוצא את הדרך להגיד מי חייב למי. דוד המלך היה עושה להפך. דוד המלך היה רואה 2 אנשים רבים, חייב לי 1,000 שקל, צריך להחזיר לי, להביא לי. קודם כל עושה משפט. טטטם, אתה חייב לו 1,000 שקלים. מקבלים את הדין, המלך, מה שאתה אומר, מקובל. יופי. אחרי שקיבלת את הדין, אומר דוד המלך לאותו בן אדם, אתה צריך לשלם לו עכשיו, נכון? שנייה, מאיפה יש לך? חכה רגע. פותח את המגירה, צ'ק, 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 צ'ק. סופר, אומר לו כך, קח 1,000 שקלים, תשלם לו, אל תוציא מהכיס שלך, עליי. למה? קיבלת על עצמך את הדין. אז הוא עושה משפט וצדקה. אתם יודעים מה היה אבל? דוד המלך כתב בתהילים, צדק ומשפט, עשיר או משהו כזה, אל יעשקוני זדים. דוד המלך אמר, ריבונו של עולם, אתה יודע שיכולים לעשות עליי קופה, כן? 2 יריבו ביניהם, כאילו, יבואו אליי ותאמו ביניהם לעשות חצי חצי בכסף. יריבו על 10,000 שקל, 5,000 לא, 5,000 לא, יוצאים אבסוטים, למה המלך משלם הכל. יש לי בקשה, לא שכפת לי. אם בן אדם ירד לכזה שפל, שהוא מוכן לעשות כזו הצגה כדי לקבל כמה שקלים מהמלך, נתתי לו. אבל בשבילו, בשבילו, חבל על האישיות שלו. אל יעשקוני זדים, ריבונו של עולם, שבאמת, שאנשים יבינו שהמטרה שלי לעשות משפט וצדקה, אבל שיבואו אליי באמת מקרים אמיתיים, לא יפבריקו לי כל מיני מקרים, ואז על ידי זה אני אצטרך לעשות מה שלעשות. ותדעו לכם שהדבר הזה הוא דבר, אני אולי פה טיפה סוטה מהנושא, אבל בעניינים כאלו של בן אדם לחברו וויכוחים, כמה צריך ללמוד לוותר. דבר לעצמי, כן? לנסות לוותר כמה שיותר. הרב ניסים קרלי, צדיק לברכה, הדיין במשך שנים רבות. היה סיפור מדהים עכשיו שהתפרסם, זה לא להאמין. יום אחד דפק לו שכן בבניין, דפק לו בדלת, אמר לו כבוד הרב,
אתה סיידת את הבית, והסיד נכנס בניקוז, בתעלות של הניקוז, זה עשה לי סתימה, הבאתי איש מקצוע, ואתה צריך לשלם את זה. אומר לו הרב, כמה עלה איש מקצוע? אומר לו, 600 שקל. לא יודע, הבין זה אינסטלטור, פתח לו שם, 600 שקל. אמר לו הרב, רק רגע, סליחה, ספר 600 שקלים, הביא לו. סגר את הדלת, אמרו לו, כבוד הרב, כאילו, מה? היית אומר לו, תידע אותי, תן לי להביא איש מקצוע, אני אחליט מי אני. מה הבאת, עשית, טיפלת ואני אמור לשלם לך? אמרו לו, הרב, למה שילמת לו? אמר להם הרב, היו לי שלוש סיבות לא לשלם לו כלום. כלום לא לשלם לו. ושילמתי לו. אמרו לו, מה שלוש סיבות? אה, זה כבר נשמע מעניין. מה שלוש סיבות? אמר להם, סיבה ראשונה, סיד לא סותם צנרת. מה לעשות? סיד, ברגע שהוא מגיע במגע עם מים, הוא נשטף. אין דבר כזה שסיד סותם צנרת. דבר נוסף, אנחנו לא על אותה צנרת. אני גר בצד אחד של הבניין, הוא גר בצד השני. גם אם עשיתי סתימה, זה בטח לא באינסטלציה שלו. ודבר שלישי, לא סיידתי את הבית. לא עשיתי סיוד בכלל, לא עשיתי שיפוצים. לא יודע מה הוא רוצה. אמרו לו הרב, אם ככה, אז למה שילמת? אמר להם, תדעו לכם, עם שכנים לא רבים. לא רבים, אל תהיה צודק עם שכן. תן, עזוב, 600 שקל, הבן אדם מאז כל פעם רואה אותך בבוקר, מנשק לך את הרגליים, אבסוט. איזה שכן, ראית, לא התווכח, היה גבר, שילם, נתן. שווה, שווה. פעם באו לרב שטיימן, יהודי אחד, אמר לו, אני רוצה לשפץ את הבית, לעשות הרחבה. עכשיו אני מתלבט אם לעשות הרחבה בדירה שאני נמצא בה, או למכור את הבית ואת הכסף שאני רוצה להוסיף, ללכת לרכוש בית אחר, חדש. אמר לו הרב, מה הדיון? אמר לו, לא, בבניין החדש אני לא מכיר את השכנים, אתה יודע, לך תדע מי יהיה. בבניין הזה אני מכיר את השכנים. אמר לו הרב שטיימן, שכנים לפני השיפוץ זה לא השכנים שתכיר אותם אחרי השיפוץ. הם יהיו שכנים אחרים. כמה דברים של בן אדם חכם. תדעו לכם, זה הרבה עבודת המידות ועניינים של... אומר דוד המלך, תדע לך, אני רואה שניים רבים, חבל, המריבה, עזוב, אחי, למה אתם מתווכחים? אני אוציא את הכסף. כך, אני משלם, אבל תדעו לפחות מי היה חייב. אתה היית חייב לו. עזוב, לא הפלתי עליך תיק, אני עוזר לך לשלם את זה. אבל לפחות תדע, היית צודק, לא היית צודק. בעניינים הללו, דוד המלך עושה משפט ועושה צדקה. קדימה, יואב על הצבא. יואב קיבל להיות שר הצבא, אתם זוכרים בזכות מה הוא זכה לזה? כי הוא קבע שתאר ירושלים, זוכרים, עם העץ ברוש שכופפו והוא אף מעל החומה, יואב זכה להיות שר הצבא. יושפט בן החילוד המזכיר, הוא היה כותב את ספר הזיכרונות, כל מה שקורה, המלך חייב, צריך להביא למישהו, דע, אנשים שהכירו לו טובה. צדוק בן החיתו ואחימלך בן אביתר היו כהנים ושריה היה סופר. פה מגיע דבר מאוד מעניין, אני טיפה ירחיב פה, בניהו בן יהוידע, הקרתי והפלטי. מה זה המילה הזו, קרתי ופלטי? אז יש פה כמה ביורים. ביור אחד, הוא היה אחראי על הקשתים של דוד המלך. כל אלה שהיו קולעים למטרה, בניהו בן יהוידע, היה על הקרתי והפלטי. אבל חז"ל מגלים לנו קצת יותר פנימה לעומק, קרתי ופלטי, כך אומרת הגמרא במסכת ברכות, הכוונה היא לאורים ותומים. מה זה אורים ותומים? סליחה, מה זה אורים ותומים? על החזה של הכהן גדול היה בד בגודל של חצי אמה על חצי אמה, זאת אומרת נגיד משהו כמו 25-27 סנטימטר על 27 סנטימטר. הבד הזה היה שזור משישה חוטים שאחד מהם היה חוט מזהב. על הבד, שאגב היה מקופה לשניים, על הבד היו שיבוצים של מסגרות מזהב, 12 מסגרות מזהב, שבתוכן שיקעו אבנים טובות, אודם, פיתדה, ברקת, נופך, ספיר, יעלום, שלשם, שבו, החלמה, כל האבנים האלו היו נמצאות על החזה של הכהן גדול, ועליהם כתבו את השמות של ראובן, שמעון, לוי, יהודה וכולי, את שמות השבטים. עכשיו, בכפל, פה זה הקטע החשוב, בכפל הכניס משה רבנו כתב מיוחד שהיה כתוב שם את שם המפורש. השם הזה היה מאוד מאוד סודי, הסיבה היא
כי בכוח שם המפורש הזה יכלת לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה ולדעת את העתידות. עכשיו, ברגע שהיו שואלים את הכהן גדול, כתוצאה מאותם האורים ותומים שהיו בתוך החושן, האותיות היו מהירות וברוח הקודש ידעו להרכיב את התשובה. עכשיו, את הסוד הזה, תשמעו טוב, פה זו נקודה חשובה, את הסוד הזה, מה משה רבנו כתב בתוך הכפל הזה, משה רבנו גילה לתלמידיו הנבחרים. והם העבירו את זה הלאה מדור לדור, ודוד המלך גם ידע את זה. את הסוד, מה כתוב שם? וגם הוא יכל לכתוב את זה, והיה לו אפוד בד, לא כמו של הכהן גדול, עם האבנים והמסגרות מזהב, הוא עשה את אותו דבר, אבל מבד. וזה נתן מענה, כאשר היה צריך לדעת מה רצון השם. אפוד בד. דבר מדהים הדבר הזה. עכשיו, האורים ותומים, שימו לב טוב, נקראים קרתי ופלטי. למה? עכשיו תראו, אתם תבינו עכשיו דבר מאוד מעניין. הם, ברגע שהיה יוצאת איזושהי הערה, תשובה מההורים ותומים, זה היה קרות, זאת אומרת 100% מתגשם, על חזור. כמו טיל ששיגרת אותו, אין לך אפשרות עכשיו, היום אפשר לשלוט בזה, אבל אין לך אפשרות לשלוט בטיל. זה אף, פצצת ברזל. שיגרת, נגמר. הפצצה תנחת על איפה ששיגרת. אותו דבר זה היה גם ההורים ותומים. זה הסיבה עכשיו אתם תבינו למה שאול המלך יצא מדעתו. יצא מהכלים, ממש, חס וחלילה, לא מדעתו, אלא הכוונה התרגז מאוד על הכהן גדול, למה הוא אפשר לדוד המלך לשאול בהורים ותומים. מה אכפת לך? זה שאל, עזוב, מה קרה? אתה שואל 100 פעם, הוא שואל פעם אחת. הוא אומר לאחי מלך, אתה מבין מה אתה עשית? אם הוא שאל איך אני מנצח את שאול, וההורים ותומים נתנו את התשובה, אין לי סיכוי, אין לי סיכוי. כי מה שההורים ותומים יוצא מהם, זה קרות, זה כאילו, זה 100% מתגשם. הרסת לי בידיים את המלוכה שלי. אתה מורד במלכות, אתה בן מוות. אומר לו, אחי מלך, תאמין לי, הוא לא שאל את זה, אני גם לא יודע מה הוא שאל. אמר לו, אני לא מאמין לך. אתה יודע, ואתם שניכם עשיתם עליי קשר ואתם רוצים לחסל את המלוכה שלי. ועכשיו אני אבוד כי אתה שאלת לו בהורים ותומים, זה קורת וקורתים ומורים את דבריהם. לכן פה כתוב בניהו בן יהוידע על הקרתי והפלטי, הכוונה היא שהוא היה זה שאחראי על ההורים ותומים. ונסיים, ובני דוד כהנים היו. בני דוד היו כהנים, דוד הוא משבט יהודה, איך הופך להיות כהן? אז התשובה היא, הוא נתן להם תפקידים. אמר לו, בוא בני, אתה תהיה שר פה, לך יהיה לשכה כזו, אתה תהיה אחראי על זה, סידר את הילדים שלו שיהיה להם תפקידים. למה? אתה מלך, לא? לא תסדר את הילדים שלך? תראו דבר מדהים. כותב הרלב"ג, ברגע שדוד המלך סיים את מרד אבשלום, הוא עשה סבב מינויים חדש בממלכה שלו, ולילדים שלו הוא לא נתן שום תפקיד. למה? הוא אמר, מאמנון הייתה תקלה, מאבשלום הייתה תקלה, מאדוניה בן חגית הייתה תקלה. קיצור, כל ילד נתתי לו תפקיד, תראה זה בלגניה. מספיק שאתם בנים של המלך. זה תפקיד מספיק חשוב, לא אפשר להם להיות בתפקיד ממלכתי. לא נתן להם תפקיד להיות מבחינת השרים. אבל כרגע הוא באמת נתן להם. דוד המלך מתקדם קדימה, הוא לא עוצר. הוא עושה, מסדר את כל העניינים בממלכה, ועכשיו אנחנו נסיים פה בדברים של פרק ט', דבר מאוד מעניין, דוד המלך, אתם זוכרים, הוא היה רגיסו של יהונתן. הוא היה חתן המלך, הוא היה נשוי למיכל בת שאול. דוד ויהונתן הייתה להם אהבה מאוד גדולה. אהבה שאינה תלויה בדבר. זאת אומרת, זה לא היה אהבה, תשמע, אתה בתפקיד בן של מלך ואני הגיס שלך, בוא נסדר את העניינים. אהבה שאינה תלויה בדבר. ויהונתן היה מוכן לוותר על התפקיד שלו, והוא אמר לדוד, אתה תהיה המלך ואני המשנה שלך. כי הם באמת אהבו אחד את השני. כשדוד נפרד מיונתן, הם נשבעו אחד לשני שבועה, שאם יונתן ישרוד, הוא ידאג למשפחת דוד, ואם דוד שורד, הוא ידאג למשפחת יונתן. השבועה הזו הייתה שבועה מחייבת. עכשיו, כשדוד המלך סידר את כל המלחמות, את כל הבלגן, את כל העניינים, הכל הסתדר כמו שצריך, אומר דוד המלך, יש פה משהו מעניין. אף אחד מהמשפחה של שאול לא נשאר. נכון, שאול נהרג עם 3 בניו, מלכישוע ויהונתן ושכחתי את השלישי, ומפיבושת גם הרגו אותו, רצחו אותו. בסדר, 4 הילדים שלו נהרגו. אבל מה, לא נשאר ליהונתן שום זכר? כאילו, אין כלום?
אם יש משהו כזה, אותו בן צריך לפנות אליי, זאת אומרת, שיצור איתי קשר, משהו. דוד המלך מחפש, לא מוציא, כאילו משפחת שאול התעדתה מתחת לפני האדמה. הסיבה לכך אומרים חז"ל, שהם פחדו מדוד המלך. הוא אמנם נשוי למיכל בת שאול, כן? אבל הוא לא שכח מה משפחת שאול עשתה לו, יכול להיות שהוא יסגור איתם חשבון. לכן דוד המלך מאתר את אחד העבדים שהיה לבית שאול, שקראו לעבד הזה ציווה. הציווה הזה, שיהיה בריא, גם היה, הוא היה ממלכה בפני עצמה. היו לו 15 ילדים, קודם כל. 20 עבדים, כאילו הוא עבד, כן? היו לו 20 עבדים שישמשו אותו. קיצור, הוא היה מסודר בפני עצמו. אחת הסיבות שהוא היה מסודר, כי בני משפחת שאול ברחו. אז העבד הפך להיות בעל הבית. מי יגיד לו מה לעשות? אז הוא קנה לעצמו עבדים, ושישרתו אותו, ויעשו לו. דוד המלך מאתר אותו, אומר לו, בואי נציבה. בוא, תגיד לי, יש מישהו ממשפחת שאול המלך ששרד? אומר לו, כן, מה אני אגיד לך, אדוני המלך, יש איזה אחד, אחד, בן של יונתן, אני חושב. כן, אחד, בן של יונתן, מפיבושת. למה הוא לא בא? הוא אומר לו, תשמע, הוא נמצא בלא דבר. בלא דבר. מה זה לא דבר? אומר לו, אתה יודע למה הוא לא מגיע? הוא ריק מתורה וממצוות. עם הארץ. עכשיו, אתה דוד המלך, תלמיד חכם, הוא מתבייש לראות אותך אפילו, כבוד הרב, אתה מבין, אתה תפגוש אותו. שתי מילים, אתה תראה שהוא לא יודע כלום, שום דבר. זה הסיבה שהוא גם לא מגיע, כבוד המלך, הוא פשוט מתבייש לפגוש אותך. אמר לו דוד המלך, תן לי את הכתובת שלו, אתה אל תחליט לי, מתבייש, לא מתבייש, אני רוצה לגמול חסד, הוא הבן של גיסי, יהונתן, אני נשבעתי לגמול עם יהונתן חסד, אם לא איתו, אז עם משפחתו, אני חייב לו טובה. זמן אותו לפה. הביאו אותו, וימצא המלך את מפיבושת בן יהונתן, מלא דבר. מלא, כתוב באותיות מלא, מם למד, א', מלא. מצא אותו מלא וגדוש בתורה. שקרן הציווה הזה. הציווה עשה את הכל כדי לנתק בין דוד המלך לבין מפיבושת. אמר, לא, כלום, המלך, אתה לא צריך לקרוא לו, מה אתה... דוד המלך קורא לו, זה שקר, הוא היה מלא וגדוש בדברי תורה. אז דוד המלך אומר, רגע, אז למה לא באת? הבנתי, אתה מפחד, פחדת ממני. ויאמר דוד למפיבושת, אל תירא, אל תפחד. אני אוהב אותך, נשבעתי לאבא שלך, זה כאילו נשבעתי לך. אתה תקבל, אני עושה צדקה ומשפט, זה לא רק עם אנשים אחרים. אתם יודעים, לפעמים הרבה יותר קל לעזור לכולם. יש פה איזה מישהו, אפשר לסחוב לך את התיק, אני אקח לך את הסלים, אבל שאשתך מבקשת ממך, תיקח לי את הסלים, או הולך תעשה קניות בסופר, מה דווקא היום, מה, בכלל למה צריך קניות? תביא, תרשימה, נראה מה צריך. לא, זה לא צריך, זה לא צריך, זה לא צריך, אתה מוריד. לעשות טובות, אתה לא עושה. בבית, לאחרים אתה עושה. אני אגיד לכם גם למה. יש איזו סיבה פשוטה, לפחות שבן אדם יכיר, ידע מאיפה זה מגיע בנפש. בחוץ יש כבוד. עזרת למישהו? תראה, כל החיים יגיד לך תודה רבה, תודה רבה, וזה למה יזכור לך שאתה לפעם אחת לקחת אותו טרמפ. אשתך, אם תיקח אותה טרמפ, צריכה לפה, צריכה לשם, לא תגיד לך תודה רבה. אתה חייב לקחת אותי, אם אתה רוצה שאני אקח מונית, שאני אסע באוטובוס. זאת אומרת, בבית אין כבוד, זה הבעיה. ולכן אנחנו בבית קצת ככה מפספסים. אבל איפה באמת עבודת השם האמיתית? של הבעל ושל האישה. עבודת השם האמיתית של הבעל זה לעזור בבית. גם הפלא יועץ כותב את זה. הוא אומר, קודם כל בן אדם מחויב לבני ביתו. זה דבר ראשון. דבר שני, העבודה של האישה בבית זה לתת כבוד לבעלה. לכבד את בעלה למרות החסרונות שלו. לחפש את היתרונות שלו ולכבד. אז הוא מקבל כבוד, ובמקביל הוא צריך לתת לאישה את צרכיה גם ללא תמורת כבוד. אבל שם זה עיקר העבודה. ולכן, דוד המלך אמר, אני לא רק עושה בחוץ צדקה ומשפט, זה יפה, זה מאוד מרשים, אני עושה צדקה ומשפט בתוך הבית. עם המשפחה של חמי, שרדף אותי, ואם היה שם עליי את הידיים, היה הורג אותי. שם אני נותן להם את מה שצריך. הנה צדקה, הנה משפט אמיתי. אין כבוד, אין שום דבר. אומר דוד למפיבושת, תשמע טוב, אני כרגע עושה הסדר חדש. אתה נמצא אצלי בבית, קודם כל אוכל על שולחני. דבר ראשון, אתה מסודר, בוא לירושלים, סידר לו מקום בירושלים, ואמר לציווה, תשמע טוב, אתה תפסיק לחגוג. מהיום, אתה
ו-15 הילדים שלך, וה-20 עבדים שלך, עוברים לדום לכבודו של מפיבושת. אתה כפוף אליו. חוץ מזה, אני אחזיר לך את כל השדות של שאול המלך, קיבל, כמו נגיד ראש ממשלה, יש לו בית, רכב שרד, יש לו... ברגע שהמלך עוזב את התפקיד, אז זה לא שלו, אוקיי? זה שייך לממלכה. אני גם את זה מפרגן לך. אתה תחיה כמו שר. אתה תחיה גדול. יהיה לך שולחן, אתה כל יום תזמין גם אורחים. הבית שלך יהיה תוסס. כמה ילדים היה למפיבושת? הוא אומר, הנביא היה לו ילד אחד. הוא וילד אחד, והוא עצמו גם היה נכה. למה? כי ששמעו ששאול נהרג במלחמה, לקחו אותו וברחו איתו, ואז המטפלת שלו נפלה, וכנראה שברה לו חוליה בעמוד השדרה בנפילה הזו. הוא היה נכה. לא יכול לזוז על הכיסא. אמר דוד המלך למפיבושת, אתה עושה אותו נסיך. אתה מטפל בו, אתה עושה הכל, אתה הפך להיות עבד של בן אדונך. תפסיק לחגוג. והשדות, אתה עובד את השדות עם כל העבדים שלך, ואת כל האוכל אתה מביא עם סדר, והוא יחיה כמו שר, שבאים אליו אנשים הביתה ומכבדים אותו, אני ארים אותו ואני ארומם אותו. אומר דוד המלך, זה צדקה ומשפט. לא רק בחוץ, אלא גם בתוך הבית, וכך דוד המלך סיים וסידר את כל המערכת של גם כיבוש הארץ, גם צדקה ומשפט, הממלכה נכונה ביד דוד. אנחנו נעצור כאן, החל מהפרק הבא, וכמעט עד סוף הספר, אנחנו הולכים לעסוק בסוגיית דוד המלך ובת שבע. זו הסוגיה הבאה, אחרי שכל העניינים יסתדרו כמו שצריך, אנחנו הולכים להיכנס פנימה, אבל לעומק, להבין באמת מה באמת קרה שם, איך זה התחיל, מה השורש של הדברים, אז זה בעזרת השם, החל מהפרק הבא, פרק י' שאנחנו נעסוק בו בשיעורים הבאים, י', י', א', י', ב', כמעט עד סוף הספר, זה יהיה גם הסיפור של מעשה דוד המלך ובת שבע, וגם ההשלכות, זה גרם להמון המון מעגלים, הרבה השלכות שהושלכו כתוצאה מהדבר הזה, אנחנו נעסוק בכל הדברים האלו, ובסייעתא דשמיא נזכה ונכוון לאמיתה של תורה, לאמת מה באמת הרצון של הקדוש ברוך הוא, בדברים הללו שהוא פרסם את זה בנביאים. עד כאן להיום, חזקים וברוכים תהיו, שנשמע בשורות טובות בעזרת השם.